היי כולם, מה העניינים, מה שלומכם? אוף! מה זה הפוני הוולגן הזה? מה שלומכם? איך אתם מרגישים ומרגישות? אני מצטערת, אני מעשן סיגריה, אני אומרת שלום לסיגריות, כי אני צריכה עוד שבוע וחצי להתחיל הורמונים, וכשמתחילים הורמונים, אי אפשר מעשנת, אז אני אומרת יפה שלום לסיגריה, לא לחוס עליי, אני מעשנת, זה עוד מעט נגמר ומתחיל. כן. מה שלומכם? אז בואו נדבר באמת על השבוע הקרוב שיש לנו. כאן קודם כל ניה פיילר, אני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי בין השמיני ל-14 ליולי 2020. אז עשיתי פוני, כמו שאתם ודאי רואים, מקווה שאתם אוהבים. יום רביעי, השמיני לחודש, יש לנו מרובע בין... אני רוצה רגע להתייחס למשהו אישי. אני רוצה להתייחס למשהו אישי שכרגע קורה בקהילה הבינלאומית האסטרולוגית. אחד האסטרולוגים הכי מפורסמים בעולם, הוא אשם בניהול יחסים לא תקינים עם תלמידות. אף אחד מהם לא קטינה, הכל היה בהסכמה. אבל הבן אדם נשוי בן 60. ומדובר באנשים שלומדים אצלו. הוא התנצל על הכל, ומדובר באדם שעשה רבות למען האסטרולוגיה בעולם. ועדיין אני רוצה לחלוק פה משהו אישי שלא חלקתי בווידאו עם אף פעם לפני זה. אני קודם כל רוצה להגיד שלא צריך להיות שום יחסים מיניים מכל סוג בין כל מורה לתלמיד. בטח מורה רוחני או מורה רוחנית לתלמיד. זה א' כל. עכשיו כמובן של הכלל הזה יש יוצאים מן הכלל. לפעמים אנחנו מתאהבים בבני אדם, מפתחים מערכות יחסים ארוכות, וזה לא משנה מה הסטטוס שלנו. ברגע שמדובר באיזשהו דפוס, ברגע שמדובר לא באהבה חד פעמית, באיזשהו משהו יוצא דופן, אלא דווקא בכלל עצמו, יש פה התנהגות שחייבים לשנות ואסור לקבל. ובמובן הזה גם אני עברתי את אותו דבר לפני 20 שנה, כשאני הייתי בתחילת שנות ה-20 שלי, היה כנס אסטרולוגי בארץ, הגיע אליו אסטרולוג מאוד מפורסם, מאוד ידוע, 33 שנה היה מבוגר ממני. אני הייתי תלמידה לאסטרולוגיה, לא היה לי כסף לכנס הזה, ובעצם... התפקיד שלי היה להתנדב בכנס וגם לדאוג לו שלא יחסר לו כלום. לאחר הכנס הוא נותר עוד יומיים בארץ וסיפר לי שהוא יהיה בירושלים, ואם אני מוכן, אז עוד הייתי מוכן ללוות אותו בירושלים ליום אחד, לעשות את הטיול בירושלים. הוא מאוד היה רוצה לראות את האתרים הקדושים והוא לא רוצה לעשות את זה לבד. כמובן שזה היה כבוד גדול בשבילי, ונסעתי והראיתי לו את כל ירושלים, ובסוף היום אפילו הבאתי אותו למלון שלו. הוא אמר לי, תראה, יש לי בית ספר אסטרולוגי בבלי, אני חושב שהיה מגיע לך מלגה שתבוא ללמוד אצלי, בוא תעלה איתי לחדר רגע, תיקח את הדפים. וברגע שעליתי איתו לחדר, הוא גר מעליי, תוך שנייה הייתי על המיטה, ולא עצרתי. לא עצרתי אותו. מאז לא שמעתי ממנו. הוא בחיים לא לקח אחריות. זה פגע לי באסטרולוגיה כמעט הפסקתי. כשסיפרתי את זה למורה שלי, כל מה שהיה לו להגיד זה, היי, את מעל גיל ההסכמה, את מעל הגיל המותר, וכולם שמו לב שהוא מתעניין בך, אל תהי נאיבית. וגרם לי להרגיש כאילו זה אשמתי, שאני לא הבנתי שהבן אדם מעוניין מי, בעוד שבמצב כזה שבו יש מורה רוחני מבוגר ב-33 שנה שנמצא עם תלמיד או תלמידה, בשום פנים ואופן לא צריך להיות מגע מיני, נקודה. סליחה על העצבים. אני רק רוצה לציין במובן הזה שהמורה שלי שארגן את הכנס בארץ הוא אחד הבני אדם הכי אתיים והכי מוסריים שאני מכירה, והוא בחיים לא עשה משהו לא מוסרי, לפחות שאני יודעת עליו, ותמיד נתן לי אתיקה טובה. במקרה הזה, אני חושבת שהוא טעה מאוד, מאוד מאוד.
אבל שהוא לא אוטומטית שם את הדברים במקום. אבל זה היה עידן אחר, זה היה לפני 20 שנה. הסטנדרטים היו אחרים. היום אני מאמינה שהוא היה עוצר את זה במקום. ושם את הבן אדם במקום. לפחות אני מקווה לחשוב ככה. ואני מאוד שמחה שהדבר הזה בעולם עכשיו עולה על הפרק, שזה יהיה ברור. עכשיו בוא ניגש לשבוע. מחר, מרקורי, כוכב התקשורת, עושה מרובה למאדים. זה זמן שמתווכחים בו, זה זמן שאומרים בו מילים לא עטות, זה זמן שהמילים האלה יכולות להפריד. תשימו לב שאתם לא אומרות ואומרים דברים בצורה קשה וחדה מדי. יום חמישי, התשיעי לחודש, יופי של יום בשמיים, קצת להיזהר עדיין במערכות יחסים, אבל לנסות לחדש דברים, לנסות לקחת קדימה. גם יום שישי נראה יופי, יום מצוין לטבע, יום מצוין לסרטים בבית, יום מצוין למים, יום מצוין לרוחניות, ויום מצוין לרפות בו מערכות יחסים וערך עצמי. ונוס, כוכב הערך העצמי ומערכות היחסים, עומדת במשושה לחירון, הפצוע המרפא שנמצא בנסיגה, וכרגע זה יופי של זמן באמת לרפות מערכות יחסים שקצת המתח האחרון היה להם קשה. ה-11 לחודש, יום שבת, אנחנו כבר נתחיל להרגיש את חירון ברטרו נצמד למאדים. זה זמן שהפגיעה האישית שלנו בעצמנו יכולה להיות הגדולה ביותר. אנחנו עלולים להיות האויבים הגדולים ביותר לעצמנו. יום ראשון, ה-12 לחודש, סוף כל סוף מרקורי מתחיל לנוע קדימה. כל ענייני התקשורת הולכים קצת להסתדר בזמן הקרוב. אנחנו נקבל איזושהי הקלה, והשמש עומדת במשולש לנפטון. זה זמן עם המון דמיון, גם המון רומנטיקה, גם יכול להיות אשליה, אבל אפשר לקחת את הזמן הזה ולספק אותו להשראה. להשתמש בדמיון שלנו גם כדי לייצב את עצמנו, גם כדי לרקח את המציאות הקשה מסביב, וגם כדי באמת ליצור השראה ויצירה ואמנות ורוח ותחושת אחדות. זה יופי של זמן לרתום את כל הכוחות המאוד עדינים האלה לעזרה בעולם המוחשי, ליצירה בעולם המוחשי. יום שני, ה-13 לחודש, יום לא קל, יום רגיש, כבר מיום ראשון בלילה. לשים לב, לא להיות שופטים אובססיביים או צרי עין מדי. יום שלישי, ה-14 לחודש, יש לנו מולות בין יופיטר לשמש. המולות הזאת, שמרגישים אותה כמה ימים לפני גם כן, יכולה ליצור הגזמות, יכולה ליצור ישירות גדולה מדי, יכולה ליצור חלומות שאין להם קשר למציאות, שהם לא מספיק פרקטיים. יכולה ליצור הגזמות מכל מיני סוגים, והתרחבות שהיא לא, היא לא מקיימת. כלומר, היא לא יכולה אחר כך, היא ממערת, היא לא באמת יכולה להתייצב אחר כך ולהכיל את הגדילה. ולכן חשוב שבזמן הזה מאוד נזהר מהגזמות ומחוסר טקט גם כן. 14 לחודש זה גם היום המדויק שמתרחשת הצמידות בין חירון למאדים. זה יום חזק, ותשמרו על המילים שלכם ועל המעשים שלכם ביומיים לפני וביומיים אחרי. ביום אחרי השמש תעמוד מול פלוטו שצמוד ליופיטר, כלומר היא עומדת מול פלוטו ויופיטר, ופה כבר מדובר על זמן של שינויים וטרנספורמציות עמוקות ביותר, גדולות ביותר, לא רק בחיים שלנו האישיים, אלא אצל האנושות בכלל. אז בואו נקווה לחדשות טובות, ובינתיים, כל מי שרוצה ללמוד עדיין במחירים מוזלים, 40% הנחה, כל מי שרוצה קריאה ב-40% הנחה, וכל מי שרוצה אסטרולוגיה מצוינת, מוזמן ליצור איתי קשר, וזהו, שנהיה בריאים, שנחיה הרבה ונשגשג.